like an earthquake. שלום לכולם והגעתם לעוד פרק של הדרון נרף, והיום בסדרת הטיפים נקודות נרף. אז בואו אני אסביר לכם בעצם מה זה נקודות נרף. אז היום זה פרק קצת שונה, כי הוא על המחשב. כמובן שרוב הפרקים, כמעט כולם, כל הפרקים יהיו להראות לכם כל מיני ריוויוז ודברים, רק הדבר הזה מצריך מחשב, אז אנחנו מצלמים את זה על המחשב. אז כן, אני באתר של נרף, הקישור אליו יהיה בדסקריפשן, ובעצם אנחנו יכולים להרוויח נקודות מהנרף שאנחנו קונים. אם אנחנו הולכים לכאן, Join Today, ועושים Join Here, זה מביא אותנו לאתר שקוראים לו נרף פרקס, שהקישור אליו גם יהיה בדסקריפשן, אם פשוט אתם רוצים להגיע אליו ישר. מה בעצם נקודות הנרף עוזרות לנו? ברגע שאתם מזמינים משהו מרשת גדולה מחול, לדוגמה אמזון, שאנחנו מזמינים שם, כשאתם מקבלים את המוצר, יש לכם בתחתית את הברקוד, ולמטה כתוב, נראה מה כתוב, מעל הברקוד כתוב Proof of Purchase, ואת כל הברקוד מתחת. עכשיו יש רשימה, אתם לוחצים על Getting Points, של כל הדברים שאתם יכולים לקבל נקודות מהם, וכשאתם מזמינים מחול, אתם רואים למשל November Blaster of the Month, כל חודש יש בלסטר שיש בו כפול נקודות, נגיד החודש בנובמבר זה מודוליס, ויש כאן עוד ריינופייר, עוד מלא דברים, כמובן שהיותר יקרים כמו הריינופייר לדוגמה, יהיה יותר פוינטס, ויש לא דווקא רק נרף והרובים, יש את האנסטרייק, יש מודוליס, יש מגה, יש רייבל, יש ספורט אפילו, יש אמו ואקססוריז, יש זומבי סטרייק. הכי גדול זה כמובן האנסטרייק, ויש כאן את הרשימה שאם זה בכלל בפנים, לדוגמה הרייבן שלי לא בפנים, אבל כן דברים שאנחנו מזמינים כן בפנים, ואיתם אתם יכולים לקבל נקודות נרף. ומה זה בעצם נקודות נרף? נחזור בעצם לאתר של נרף. כשאתם לוחצים Enter Codes, אתם רושמים את ה-UPC Code, אתם רואים את הדבר הזה למטה, מתחת לברקוד, ואז ברגע שאתם רושמים, אתם מקבלים נקודות לפי הרשימה. והנקודות האלה, ככל שאתם צוברים וצוברים, אתם יכולים אשכרה לקבל דברים. אחרי שיהיה לכם מספיק נקודות, אתם תזינו את הפרטים של איפה שאתם גרים, אולי תיבת דואר בחול, ונרף ישלחו אליכם את כל הריוורדס שאתם יכולים לקבל. יש כאן מלא ריוורדס, יש כאן זה ל-200 פוינטס, יש לנו כאן כל מיני שומרי מסך ואפילו כזה פוסטר של נרף, ויותר, נגיד 300 עד 1,000 פוינטס, אתם יכולים לקבל ג'ולט, חצים, ואם אתם ממש משקיעים, לדוגמה, יש כאן אשכרה עורבים גדולים. נלך לזה, מכאן, אתם יכולים לקבל את זה, אתם יכולים לקבל מודוליס, אתם יכולים לקבל ריינופייר, אתם יכולים לקבל הרבה דברים, אבל אתם יכולים לקבל ממש אפילו פוסטר של דוד פרפקט אם אתם מכירים, ורובים אדירים. אתם פשוט צריכים לקנות ולהשקיע, וככל שאתם מקבלים נקודות, הנה שוב אני אלך ל-Getting Points, אתם אשכרה יכולים להשיג את הרובים. נגיד נלך לדומינטור כאן, צריך 2,000 נקודות, ולי יש כבר, לי ולרון יש 150 נקודות כבר, מאתר שפשוט הוא לא מצריך כלום. אתה נרשם דרכו לאתר הזה של נרף, בנרף פרקס, ואתה מקבל אוטומטית 150 נקודות, כי הוא יהיה הקישור השלישי בדסקריפשן, ששווה לכם לבדוק אותו אם אתם רוצים 150 פוינטס חינם. אבל אני לא יודע אם אנחנו כבר יכולים לקנות משהו, למרות שאני כן חושב, אבל זה די מגניב. הנה, כן, נגיד שומרי מסך אנחנו יכולים לקנות כבר, ואנחנו לאט קונים דברים. ובואו נראה לכם דוגמה. יש לי כאן את ה-75 חצים, ב-Getting Points זה מופיע, נרף אנסטרייק אליט, 75 דארטס רפיל. יש לי את זה פעמיים. עכשיו הולכים ל-Enter Codes וכותבים את הקוד, ה-UPC קוד. הקוד הזה, אם תנסו אותו בבית, לא יעבוד לכם, כי זה רק הקוד שלי ואני מזין אותו עכשיו. אז הזנתי את הקוד, אתם לא יכולים לראות אותו כאן, למרות ששוב, הוא לא יעבוד לכם, כי אני אזין אותו לפני שתראו את הסרטון. אני יכול להוסיף עוד UPC קוד, אבל אני לא עושה את זה כרגע, כי זה סתם ההדגמה, ואני עושה Next. ואז, הנה, זה עובד. ברגע שאני עושה Next, יש לי כאן עוד כמה פרטים, ואז אני פשוט עושה את הדברים הבאים. בעצם השלב השני שאני צריך לעשות זה לצרף את הקבלה שבאמת מרמזת ואומרת
שקניתם את זה באמזון. אם אתם קונים נגיד, אז תמיד יש לכם את הקבלות שם, אתם יכולים להוציא אותם בקלות. ואם אתם במקרה בחול, אז תשמרו את הקבלה שאתם קונים את המוצר, ואז אתם עושים select or take your receipt photo, ובוחרים את הקבלה מתוך המחשב. ברגע שבחרתם את הקבלה, אתם לא יכולים לראות היא מוסתרת, בכל זאת אני רוצה לשמור על פרטים נורמליים, ואתם יודעים, אני עושה submit, עכשיו זה כותב לי uploading receipt. receipt זה קבלה, processing, וזהו, הנה, sweet. We will review your submission. If everything looks good, we'll deposit the points into your account of to the business days. מה שאומרים גם בעצם זה שאם הכל כשורה והכל כרגיל, הם יבדקו את זה, הם ממש רציניים בעניין הזה, כי זה ממש נקודות ששוות דברים. ואחרי בערך תוך ימי עסקים, תוך 2 ימים, הם יבדקו את זה, ואם זה באמת סבבה והכל, לא אמור להיות בעיה, הם יביאו 250 נקודות, והנה הם כותבים If everything looks good, you will earn 250 points, שזה מה ששווה 75 Elite Darts. יש לנו כאן למטה את ה-UPC code, שזה בעצם מה שהזנתם, ואז אתם עושים close, שזה בעצם, כמו שאמרתי, אחרי 2 ימים, יביאו לכם את הנקודות לכאן, אתם רואים 150 points, וזהו, ככה אתם משיגים points. אז כן, זה עוד פרק של כדאי לדעת והיום על נקודות נרף, וכמובן שתיתנו בסאב ובלייק, לדעתי האתר הזה ממש מצוין וממש עוזר, ותודה שצפיתם בעוד פרק של הדרון נרף.